בייס ניסן, ההילולה של הרבי רשב, והנוסי החמישי של שבט חב"ד, והוא קורא לו רמב"ם שבחסידס. אצלו התחדש חידש גדול מאוד בכל התפתחות של חסידס חב"ד, ובכלל בהפוצץ פנימיס התורה. עוד אפשר לחלק את זה באופן כללי, כל עניין של גילוי פנימיות התורה לארבע שלבים. לפנארי, אחרארי, שתיים, אחר אדמרא זה כן, שזה שלוש, ואחר הרב רשב זה ארבע. זאת אומרת ככה, אדארי הוא קבולה, מה זה קבולה? המילה קבולה אומר, מקבלים, קבולה. לא הבינו, זה היה דברים מאוד, קיבלה את זה ממונה יותר, לא בהבנה. הגיע הארי, הוא יפרש את זה, עד הארי, גם כל הזוהר היה כמו ספר סתום. הארי יפרש, הכל, הכל מובן, אבל זה לא היה מובן בשכל אנושי, זה היה מובן יותר בשכל של הנפש של הכיס. כמו שרב חיים ויטל אומר מפורש, שבשכל אנושי אפשר להבין את זה, אי אפשר להבין את זה אפילו. זהו סיבה גם שהיו כל הגבולות על הקבולה, כפי שרב חיים ויטל, אחר כל האריכות שם בהקדמה שלו, יש הקדמה מאוד מאוד חריפה, בהקדומה של העץ חיים ושורים, על החשיבות של פנים סתירה, אבל הוא מקביל את זה, שצריך להיות רוע לזה, לא כל אחד, שם הרבה הרבה תנאים, סימרה, בסייטוי, יש שם המון המון תנאים, לא כל אחד רואה לזה, באמת, לא היו, גם אחר הרי שאומר שהגיע הזמן לפרסם פנימיס התורה, עדיין היה רק ליחידס גילה. זה היה בצד נפש של הכיס. נפש הבאמי לא קולט את דבור מלי. הגיע עד מרדקן, אז הוא הריד את דבור מלי בשכל, שכל אחד יוכל ללמוד את זה בשכל. זה גם הסיבה שהרבה שואלים, איך מוטלים את חסידס, יש כל הגבולות, 40, בכל שער האחרונות צריך לזה. אבל התשובה לזה היא שאחר אדמר הזקן כבר לא צריך את זה. היא הורידת דברים שגם שכל אנושי יכול להבין את זה. אז זה כבר שלב שלישי, הוא אדארי, אמונה, אחרארי כבר הוא אבונה, אבל אבונה בשכל אלקי, נפש אלקיס. אחר אדמר הזקן, התחיל שלב שלישי, עוז היה הדבורים מובנים יותר, גם בשכל אנושי. אבל גם בשכל אנושי יש שתי דרגות. יש רב לומד לתלמיד, התלמיד מבין, אבל אם התלמיד צריך להגיד את זה במילים שלו, הוא לא יכול. הוא קיבל, הוא מבין את זה, אבל זה לא מספיק שלו, שיוכל להגיד את זה באותיות שלו. זה בעצם אבן הבוח, אם אדם מבין משהו באמת, יוכל להגיד את זה באותיות שלו. כל מה שהוא חייב להיות צמוד, לא יוצא של הרב, אפילו הוא מבין, עדיין חסר בעוונה. זה לא שלו. אדם מבין משהו באמת, אז הוא לא צמוד כבר, לא יוצא שקיבל אותם, הוא יוכל להחליף אותיות משלו. אחר הרב הרשב, זה הגיע כמו נגלה. נגלה, זה מובן בשכל אנושי, אדם לומד, מבין את זה. מבין את זה, יוכל ללמוד את זה ולהגיד כל דבר שלומד במילים שלו. הרב רשב סידר חסידס בכזה צורה נפלאה, בכזה מסודר, כל מים הזה, פשוט תענוג ללמוד, תענוג גשמי. מסודר כל דבר, בנוי, בניין. יש ללמוד את זה בשכל, פשוט בשכל אנושי, ואחר כך להבין את זה ו... לדבר על זה, לחזור על זה, באותיות של הלוימת, בלי להיות צמוד לאותיות של הרב, כי זה כל כך מובנים, הדברים כל כך ברורים, שכל אחד יוכל ללמוד את זה, באותיות שלו, זה התחלת של אצל הרב הרשב, עד לא זה לא היה. זאת אומרת, זה שלב רביעי כבר, וכל הדברים האלה, בגלל שאנחנו מתקרבים לביס המשך, שעוד יהיה פנים מסתור לכולם, עוד לאט לאט פנים מסתור, כל הזמן מתגל יותר ויותר, בשלבים, עד שהגיע רב רשב, עוז איסיאסת הישיבה, שכולם למדו פנימיס התורה, זה משהו שלא היה עד אז, כי בהיסטוריה, עוד שבחורים צעירים, ולומדו המון זמן, השקיעו בפנימיס התורה, ולומדו והבינו, וכך זה נמשך, הלאה והלאה, עד ביס המשיך, בקור ממש, עוד יהיה, ו...
לימדו את איש ישראל, כי כולם יודי אויסי.